כי איך שהוא אומר רבי נתן, הבן שלו, עיקר איסוריך, וזה כבר, אפילו לא, אם אתה לא מגדיל את זה יותר, זה מריבוי מחשבותיך ורעיוניך שאינם טובים. תהיינו, כיוון שאתה חושב שלילי כל הזמן, אתה מתייסר. עיקר האיסורים הם בנפש הרי. אפילו האיסורים הגופניים הם בנפש. בפרט אצלנו, בדורנו, זה בפרט ככה. כל אחד יודע, מי שמכיר בעלי איסורים, יודע שעיקר האיסורים של בני אדם זה בנפש. זה בכלל לא בגוף. רוב האיסורים הם לא בגוף. אדם יש לו איזה כאב קטן, מי יודע מה יש לו? הוא לא מרדם בלילה. הוא צריך ללכת לבדיקה כזאת, ובדיקה כזאת, ובדיקה כזאת. מה יש לך? קצת כואב לך הרגל, מה קרה? לא, הוא נכנס לך הרגל, אולי, אולי. זהו, כבר לא יושן בלילה. לא יושן בלילה. מה היישום שלו? אדוני, אתה חושב על עצמך דברים לא טובים. אתה חושב דברים לא טובים, אתה מתייסר. אתה חושב שזה רק אנשים פעם היה להם, כאב להם כל הגוף, אנחנו מבסוטים בחוץ. כן, יכלו לתפקד, נכון? כואב לו הרגל, כואב לו הראש, כואב לו הבטן, כואב לו הגב, כואב לו הרי. בסדר, אז מה? אז כואב, מה? אז ממשיכים הלאה. היום, כיוון שכל כך יש הרבה פחד, פחד, הפחד, ירחם השם, כולם, רק יש לו איזה מיחוש הכי קטן, הוא כבר לא נרדם בלילה. אדם, אותו דבר, יש לו איזה בעיה קטנה עם העבודה, בעיה קטנה בבנק, לא משנה מה הבעיה שיש לו, הוא כבר מיוסר, מה איסורי נפש? הבוטח בהשם, חסד יסובבנו. לא זוכר בשם מי אמרו לי את זה. אמרו לי את זה ככה בשם אחד מהצדיקים. שהוא הסביר מה הכוונה בוטח בהשם חסד יסובבנו. שמי שבוטח בהשם, אז אפילו כשיש לו מידה, יש לו חלילה מידת הדין, הקדוש ברוך הוא מצפה אותה בחסד. חסד יסובבנו, כמו גלולה. תאר לך שהיית צריך לקחת אנטיביוטיקה, לאכול את האבקה של האנטיביוטיקה. היית יכול להקיא את המעיים. זה מר, זה לא טעים. מה עושים? שמים את זה בתוך קפסולה קטנה, סוגרים את זה, ואתה מכניס את זה, אז נפתח רק בבטן, נמס את הקפסולה, וגמרנו. האבקה יוצאת ועושה את הפעולה שלה. לפעמים אדם צריך לפעמים לעבור מעברים. השאלה אם הוא מקבל את האבקה ישר לפה, או שעוד מצפים לו אותה לקפסולה טעימה. אומר לך דוד המלך, הבוטח בהשם, מי שחי את הקדוש ברוך הוא, חסד יסובבנו, גם שהוא צריך לעבור איזשהו מעבר בחיים, זה מצופה בחסדים. זה מצופה במידת חסד, הוא לא מרגיש את הרע. נכון שיש, אבל הוא מקבל את זה, הוא עובר את זה. זה לא מכאיב לו עד כדי כך.